לדאוג. זה אמור היה להיות יום של הפסקת אש הומניטרית, אבל התמונות האלה של בית חולים לילדים בעיר מריופול מספרות סיפור אחר. Now we evacuate all the people from hospital and we'll try to find them under this broken walls and broken buildings and we try to find everyone. לטענת האוקראינים, בית החולים הופצץ בהתקפה אווירית של צבא רוסיה, ובניגוד לאזורים אחרים באוקראינה, שבהם הצליחו לפנות במהלך היום אזרחים דרך המסדרונות ההומניטריים, במריופול הנצורה, טוענים בפנינו שהרוסים פשוט לא עומדים בהסכם. They promise for us a free corridor for our humanitary tracks and for evacuation people, but when we try to start evacuation, they start attack us and our tracks, so it's absolutely lie. החשד נגד רוסיה בביצוע פשעי מלחמה התחזק היום, לאחר שארגון זכויות האדם אמנסטי פרסם דוח שבו נטען כי ביום חמישי האחרון נהרגו בעיר צ'רניאב, צפונית לקיב, 47 תושבים שהמתינו בתור לקבלת לחם. We documented this attack by speaking to civilian victims on the ground, verifying and geolocating video footage and analyzing satellite imagery that showed widespread destruction on the ground. And in our view, this attack was indiscriminate and was possibly a war crime. לא רחוק משם, בתחנת הכוח הגרעינית והסגורה בצ'רנוביל, נותקה אספקת החשמל הדרוש לקירור הדלק הגרעיני שנותר באתר. בסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית ניסו להרגיע וטענו כי לא נשקפת סכנה. סיטואציה בצ'רנובילסקי, זפורוז'קי אטומנח אלקטרוסטנציה, קונטרולируется совместно украинскими специалистами и российскими военными. На обеих станциях радиационный фон находится в норме. ובינתיים ממשיך מסך הברזל לרדת על רוסיה, הלילה באופן סמלי במיוחד. Today was opening day for the Soviet Union's first McDonald's, the largest McDonald's in the world. מקדונלדס וקוקה קולה, שתי הענקיות האמריקניות, מצטרפות לעשרות חברות גלובליות שעצרו את פעילותן ברוסיה במחאה על הפלישה לאוקראינה, שלושה עשורים אחרי נפילת מסך הברזל ההוא, והחדירה של הסמלים הקפיטליסטיים לשוק הרוסי. התזמורת שנגנה היום בכיכר המרכזית בקייב ניסתה לספק לתושבים תחושה של שגרה, אולי שביב של אופטימיות לקראת מחר, אז ייפגשו לראשונה מפרוץ הלחימה שרי החוץ של רוסיה ואוקראינה, בניסיון להגיע לאיזשהן הסכמות שהאירו במעט את החושך שבו מצויים עשרות מיליונים.